צהריים טובים לכם מאצטדיון גרונדמן ברמת השרון, משחק הפלייאוף העליון, הפועל רמת השרון מארחת את הפועל רמת גן. אתם רואים עכשיו את השופטת מיתר שמש מובילה את השחקנים למרכז המגרש. לא טוב, מאבד מגוז, יכולה להיות התקפה מסוכנת של רמת גן, הנה מיקו ממן, קשוע למעלה, הם שניים מול ארבעה מגינים, זה קשה לתת ככה גול, הנה מיקו ממן עובר, ועבירה של איתי עוזרי, כרטיס צהוב, ודאי, לבלם של הפועל רמת השרון, שפעם ראשונה באמת מאבד את מיקו ממן, נתן לו קטנה, והוא מנע ממיקו ממן מצב מסוכן עם כניסה לרחבה, וזה כרטיס צהוב לכל הדעות. האם הוא בועט? אנחנו בדיוק על הדקה ה-16, הנה ים, הנה הביתה, וסער חסון עוצר. הניסיון של ים כהן להפתיע בפינה הקרובה של סער חסון, בינתיים ממה מרחיק עד מור נאמן, אולי יצא מזה משהו בכל זאת. הנה ירוחם, פותח לו בצד ימין עד נימני, האם הוא נותן לו? לא נותן לו, פנדל! לא יכול להיות, אני חושב שהיא השופטת טעתה, פנדל לזכותה של הפועל רמת גן, לדעתי טעות גדולה מאוד של השופטת, אנחנו נראה את זה שוב, אני לא ראיתי פנדל, מיקו ממן מול סער חסון. מיתר שמש עדיין מסדר את השחקנים שלא יחדרו לתוך הרחבה, הנה היא משורקת למיקו ממן, 88 דקות, מיקו ממן, פנימה! 1-0 רמת גן, שתי דקות לתוספת הזמן, הפועל רמת גן מרוויחה פנדל שאני בחיים לא הייתי שורק עליו, אבל בכל אופן מיקו ממן זה לא מעניין אותו, פס שטוח לפינה הימנית, השמאלית של השוער סער חסון, ובדקה 88 רמת גן עולה ל-1-0, הנה שוב, אופ, כמעט אפילו חסון, אם אתם רואים, היד שלו כמעט מגיעה, אבל פנדל זה פנדל, זה ברשת, עוד מעט תבוא השריקה, עברנו את 4 דקות תוספת הזמן, ושופטת, השופטת מיתר שמש מסיימת כאן את המשחק באצטדיון גרונדמן, משחק חלש ביותר, אחד החלשים שראיתי בשנים האחרונות.